אז שלום לכולם וברוכים הבאים לפרק נוסף של הפודקאסט. היום נמצא איתי אורח מאוד מיוחד בשם פרופסור מל רוזנברג. שלום לך אדוני. שלום לך גיא, מה שלומך? בסדר גמור, אנחנו הכרנו דרך פלטפורמה מיוחדת שאתה יצרת לאומנים וספציפית ליוצרים וכותבים, ואם אתה תוכל לספר קצת על הפלטפורמה, מתי חשבת עליה, מתי קיבלה עצמות וגידים, מה? בכיף. טוב, אני מגיל צעיר כותב ספרי ילדים, ואשתי היא משוררת, אבל היא גם מצלמת. ומזמן היה לנו חלום לעשות אתר שנותן לסופרים במה אלקטרונית, בוא נגיד ככה, אבל במה מיוחדת, של ספרים שניתן בקלות להעלות טקסטים ותמונות. וכשבדקנו לפני כ-10 שנים, לא מצאנו משהו פשוט. יש כל מיני כלים מסובכים, יש כלים שעולים כסף, ורוב הסופרים והמשוררים אין להם כסף להוציא ספרים, ואנחנו רצינו לתת אפשרות חינמית. ולפני 8 שנים פגשתי בחור צעיר, הוא עדיין צעיר, אבל אז הוא היה יותר צעיר, בשם רן שטרנין, וחילקתי איתו את החזון. האם אפשר לקחת טקסט והופך להיות עמוד, ותמונה והופך להיות עמוד בספר, והדפים מתחלפים, וזה נותן תחושה של ספר מנייר באינטרנט. והוא אמר, כן, אני הייתי מאוד מופתע לטובה, וכך התחילה הרפתקה של למעלה מ7 שנים, שהיום Our Books גאה להציג 180 אלף ספרים, פרי איתם של כמעט 100 אלף סופרים, צלמים, מאיירים, ציירים, מכל העולם, ב-30 שפות, וכל הספרים הם חינמים, והייתי אומר, כמעט גחמה הפכה להיות אתר עולמי. אתר עולמי, בהחלט. אני פגשתי גם את רן לפני כמה שנים, אני חושב בתחילת הדרך, שרק פתחת, Our Books הייתה בת אולי כמה חודשים, אני זוכר נכון. ואתה ניגנת על הגיטרה, ואני הלתרתי על הגיטרה שלי, ולא הצלחתי כל כך, כמו שאתה. ואני לא מקנה ממש, כן. אני פשוט רואה שיש לך את הצד המוזיקלי גם מאוד חזק. וראיתי שאתה הופעת באחד הכנסים שעשינו להשקת האתר Our Books, והפורומים שבהם יוצרים הגיעו להיפגש ולדבר על ספרים, לדבר על הפלטפורמה. וחוץ מזה שיש לך את הפלטפורמה, למה אתה חושב בעצם כאילו היה את הצורך הזה באמת ליצור איזשהו, ליצור במה, כי יש כל כך הרבה פורומים אחרים שיוצרים יכולים להעלות את היצירה שלהם, סיפורים קצרים, להעלות את השירים שלהם. למה זה הכרחי בעצם לעשות פלטפורמה חינמית, לכאורה? תראה, שום דבר הוא לא בהכרח חוץ מאוויר ואוכל, כן? אבל לא מצאנו באינטרנט, והאמת היא גיא שעד היום אין אתרים כאלה שנותנים לך אפשרות פשוטה כל כך לעלות ספר במספר דקות ולחלוק אותו עם העולם. יש אתרים שדורשים כסף,
יש אתרים מאוד מסובכים, כמו אמזון, שאתה צריך להוריד ממש למחשב שלך, ועל מנת ליצור ספר עם טקסט ותמונות. ואנחנו חיפשנו משהו מאוד פשוט, שעמוד יכול להיות טקסט, או ציור, או וידאו, או מפה, ולא מצאנו. ואתה יודע, כשאתה מחפש משהו, ואתה מרגיש שיש צורך, אז או שאתה עושה את זה, או שאתה לא עושה. אנחנו החלטנו לעשות. אני זוכר, כשהספר הראשון עלה לאוויר, ספר שירים של שולי, של אשתי. ואתה יודע, בתור אומן, אתה בעצמך יודע כמה זה קשה לאומן, אם הוא צייר למשל, או צלם, ורוצה לעשות ספר. זה יכול להיות עשרות אלפי שקלים, ולמי תמכור אותו, ואיך תכסה את העלויות. ואנחנו אמרנו, אוקיי, העלות היא אפס. לוקח לך חצי שעה, תעשה ספר. הספר הראשון של שולי, אני זוכר שירים על, על, על נסיעה ליוון, והיא רקדה, היא קמה ורקדה מרוב שמחה. משהו שהיה לוקח שנים להוציא לאור, עשינו בפחות משעה. ואז אמר, כן, וגם ההורים שלך, הרבה מאוד אנשים ראו ב-R-Box כבמה. עכשיו, זה לא במה יחידה. יש הרבה במות לעלות ציורים, ויש במות לעלות טקסטים, אבל השילוב הזה, בין טקסט ותמונה, ואפשר גם להטמיע וידאו בפנים, והרבה מאוד דברים. הספרים האינטראקטיביים האלה, שהדפים גם, כמו בספר רגיל, לא היה, והאמת היא שעד היום אין דבר כזה בעולם. מעניין. כן, זה מאוד מעניין. מבחינת פלטפורמה חינמית שנותנת לך, יש רק פריוויוז כאלה שנותנים לך רק כמה עמודים, ואז דורשים שתרשם לתוכנית, תרשם לזה. כן. עכשיו, כן. מה רציתי להוסיף? לא כל אחד יכול להרשות לעצמו לעשות דבר כזה. כי זה עולה כסף, ועד היום אנחנו בהפסד. כן? עולה לנו אלפי שקל לתחזק את האתר כל חודש, ויש לנו הכנסות של בערך 1,000 שקל לחודש. אבל אנחנו יכולים, כי כפי שאתה יודע, בקריירה המדעית שלי המצאתי משהו, וזה הביא כמה ג'ובות הביתה, ויכולנו לעשות משהו לא מבחינה רווח. בגלל זה נקרא our bucks. Bucks. כן, בדיוק. לא, זה בדיוק. Our bucks go in. יפה. אני צריך להחזיק אותך כ-copywriter. רק עכשיו זה עלה לי בכלל. עכשיו, הקטע של המוזיקה, אנשים לא יודעים שאני רציתי להיות מוזיקאי. וסופר, לא רציתי להיות מדען. רציתי להיות בוב דילן, להיות בוב זימרמן. כן, רציתי יותר להיות דני סנדרסון, זאת האמת. ולפני שהיה דני סנדרסון. וכשהוא פרץ, בתחילת שנות ה-70, הבנתי שעדיף לי לחפש מקצוע אחר. כן, אני מבין את זה. ובכלל זה היה מכה ענקית כשאריק איינשטיין פרץ התודעה. כן, לא יכולתי להתחרות עם האנשים האלה, אז המשכתי בקריירה מדעית. והאמת היא שנהניתי כמה עשרות שנים להיות מדען, אבל באיזשהו גיל, בין גיל 40 ל-50, התחלתי לחתוך, אתה יודע, התחלתי להופיע, והתחלתי להוציא ספרי ילדים, ולפני 12 שנה, ממש עזבתי את המדע ואת המעבדה, ויצאתי לדרך אחרת. אוקיי. אבל בכל זאת ראיתי עוד כמה הרצאות מדעיות שהעברת בנושא
מיקרוביולוגיה. אני לא יודע איזה תת-תחום במיקרוביולוגיה אתה בדיוק התמקדת, אבל דיברת באמת על הנושא של אולי משיכה מינית, אם אני חושב על עניין של... נכון, של עסקתי... כן, פרמונים ודברים כאלו, כן. כן, עסקתי הרבה שנים בריחות פה, ואחר כך בריחות גוף. ולכל בן אדם יש ריח גוף משלו. ויש מדענים שמאמינים שהריחות יש להם תפקיד של אינטראקציה פוטנציאלי בין בני זוג, המשיכה. ומה שהכי מעניין אותי זה שמי שעושה את הריחות זה חיידקים בשילוב עם חומרים מסוימים שאנחנו מפרישים. אז כל אחד יש לו חיידקים שונים בבית השחי, והם אחראים על ייצור הריחות שנקראים ריח גוף. עכשיו, אנחנו חושבים בתור אנשים מודרניים שריח גוף זה דבר דוחה, אבל אני לא בטוח שאין שם אלמנטים אחרים. אלמנטים אחרים פחות דוחים, אבל שמשתלבים עם הדוחה, כן. הכללי. אני לא יודע, תחשוב על האדם הפרימיטיבי שהוא בקושי התקלח, אז אני בטוח שהריח של האדם הקדמון במונחים מודרניים לא היית יושב לידו באוטובוס, אבל אז לא היו אוטובוסים. ובכל זאת, אנשים, אתה יודע, הזדווגו. אתה לא ראית את הפלינסטונס? למה אתה אומר שלא היו אוטובוסים? כן, אוטובוסים מאבן, כן. כן, זה דוקומנטרי, זה לא... כן. גם אשתו סיגריות ווינסטון, כן. לא, נראה לי זה היה אמריקן ספיריט, לא? זה אפילו לי זה קשה להיזכר. אז כן, אז עסקתי במיקרוביולוגיה של הפה ו... קצת במיקרוביולוגיה של בית השחי, ובאיזשהו שלב הרגשתי שהרחתי מספיק אנשים, כתבתי מספיק מאמרים מדעיים. אז כן, אני נותן מדי פעם הרצאה ציבורית. אני כמעט לא נותן הרצאות מדעיות, אני די התרחקתי מהעיסוק היומיומי. אבל אתה צודק, אני תמיד אחשוב בצורה מדעית. יש לי את הדיסציפלינה הזאת. המתודה, כן. בדיוק, ה-scientific method, בדיוק. אבל אני מפעיל אותו עכשיו יותר על כתיבה ומוזיקה. יופי. אז יש לך יצירות מקוריות? מוזיקה מקורית? תראי, יש לי מוזיקה מקורית, אבל היא לא כל כך טובה. גם בכתיבה של כתיבה לילדים אני כל הזמן משתפר, וכל עוד שאני מרגיש שהספר הבא יהיה יותר טוב מהספר הקודם, אז אני מלא חדוות יצירה. יפה. ואיזה כאילו מהם ההשפעות המוזיקליות עליך, שלא נדבר על המדעיות, בסדר, זה לא מעניין, לא אותי ולא אותך, אז נדבר על ההשפעות המוזיקליות. וואו, איזה שאלה. שאלה קשה ומסובכת. הייתי אומר ככה, קודם כל מוזיקה יהודית, ליטורגיקה, בית כנסת, השירים ביידיש, אחר כך מיוזיקלס, מחזמרים, כן, ואחרי זה הביטלס ואדון צימרמן שהזכרת, בוב דילן, כל ה-60s, החיפושיות כמובן, וכל המוזיקה של שנות ה-60 למעשה. אבל בשנות ה-70 נודעתי לג'אז. רק בשנות ה-70? כן. לדאבוני, לא גדלתי עם ג'אז בבית, וואו, כאילו זה זרק אותי. אז היום אני מאוד
אוהב את, את מה שנקרא The Great American Songbook, השירים, השירים הפופולריים הקלאסיים של שנות ה-30 וה-40, היוצרים, החל מגרשווין וקול פורטר ודיוק אלינגטון, והרשימה הזאת מאוד מאוד ארוכה. כן, כן, היו הרבה השפעות אחד על השני, והרבה השפעות על היוצרים שבאו אחריהם. מה זאת, מה זה בעצם יצירה טובה מבחינתך, לא רק מוזיקלית, יצירה, כל יצירת אומנות באשר תהיה, אם זה מחזה, אם זאת, אם זאת, אם זה... אם זה יצירת אופרה, אם זה סרט קולנועי, מה אתה חושב שהם הקטגוריות שאנחנו יכולים לתת ל-award winning או whatever, או אוסקר, או פרס נובל על... יש פרס נובל על ספרות, אבל יש כל כך הרבה קטגוריות אחרות שהם לא... אין פרס נובל למחזה המשפיע ביותר במאה ה-20 או משהו. כן, אבל יש פרסים אחרים, יש את האוסקרס ואת הגרמיז, איזו שאלה מאוד טובה וקצת מסובכת. כפי שאתה יודע, אני נותן קורסים באוניברסיטת תל אביב על מוזיקה פופולרית. אז אני מביא להם את רשימת האוסקרים לשיר הכי טוב בקולנוע, החל מ-1935, מסרטים החל מ-1934. וזה מעניין, גיא, לפעמים הם קולעים בשירים שעד היום אנחנו שרים אותם, ולפעמים הם בוחרים איזה שיר אזוטרי לחלוטין שאף אחד לא זוכר. אז זה קשה לדעת מה יהיה יצירת מופת בעוד 50 שנה. אבל אני, אם אתה שואל אותי, אני חושב ככה. יצירה, וזה יכול להיות יצירה כלשהי, היא חייבת לעבוד על מי שרואה או שומע או חש ברמת הלב, האמוציות, וברמה השכלית ביחד. וכשיש את השילוב הזה, זה יוצר דבר נפלא. ולפעמים יש עוד תוספת של הידיים, זאת אומרת שהצד המוטורי. היה איזשהו פילוסוף חינוכי, שהשם פרח לי, זה יחזור אליי, שהוא אמר לפני 250 שנה שחינוך טוב זה שילוב של הראש, הלב והיד. ואני חושב גם אומנות. אבל זה יותר מסובך, כי כשאתה יוצר שיר או פסל או ציור או סיפור, אוקיי? אתה צריך להפעיל את הרגש ואת השכל של מי שמקבל את המתנה, את היצירה. ואת זה אתה לא יכול תמיד לכוון עד הסוף, ויותר טוב שכך. זאת אומרת, כשאני מסתכל על תמונה אימפרסיוניסטית, אם אני מפעיל יותר מדי את המוח, אני לא יכול ליהנות מהתמונה. עכשיו, יצירת אומנות בעיניי גדולה, אם זה מוזיקה או ציור, גם אתה רוצה לעשות משהו, לחייך, לרקוד, משהו מוטורי. אז זה... מעניין, כן. זה מעניין שאתה שילוב. אומר את זה, כן, כאילו... כן, אני יכול לראות אנשים רוקדים במחזמר של ברודווי. אני יכול לראות אנשים רוקדים לשיר הסלסה האהוב עליהם, או סמבה, או רומבה, או... עכשיו פתחתי את המגירה של המוזיקה הלטינית בראש שלי הזה. כשהתחלתי, כשציינתי את זה. אבל לחשוב שאנשים יתחילו, למשל, אני יכול להגיד, אוקיי, אם אתה רואה סרט אימה, או שאתה רואה סרט קומדיה,
אבל אם אתה רואה איזשהו סרט טרגי ואתה לא, אתה מבוהט, איזו פעולה מתבצעת, פעולה נפשית אולי, אולי מוטוריקה כן, נפשית. כן, אז אתה יודע נפשית סלאש אמוציה, משהו שאתה מרגיש, משהו שאתה חושב, ומשהו שאתה עושה. עכשיו, לא הסברתי אולי מספיק טוב. זה לא חייב להיות לקום ולרקוד. אגב, אני זוכר כשראינו את קאברי, את הסרט עם לייזה מנלי, יצאנו לרחוב ורקדנו. זאת אומרת, ההשפעה הייתה כל כך גדולה שרקדנו ברחוב אחרי הסרט הזה. אבל זה לא חייב להיות ריקוד או שירה. זה יכול להיות בכי. זה יכול להיות צחוק, זה יכול להיות חיוך. זה יכול להיות איזה משהו באמוציות או בשכל שגורם לנו מוטורית לעשות משהו עם הגוף. לזה התכוונתי. כן, כן. פעולות פסיביות לכאורה. יש אקטיביות, יש פעולות אקטיביות, ויש פעולות פסיביות, כאילו זה ה... אני רק משתמש במונחים יבשים, כאילו, כדי לחלק את זה בצורה יפה, כאילו, לכאורה. מה אתה חושב ש... בוא נגיד, מה הסרט שהכי השפיע עליך, שהכי... שמתלווה איתך אחרי שנים אחרי שראית אותו בסרט שמדבר גם על גם צוחק על הוליווד ועל תעשיית הפלסטיק וגם מדבר אל הרגש האנושי האוניברסלי ויש לו איזשהו משמעות ויש לו איזשהו חוזק וחריפות אינטלקטואלית וסמלים שמאגדים את כל האנושיות לתוכה. איזה סרט כזה ש... לי זה קל מאוד להשיב לך, כי אני מאוד מאוד אוהב סרטים, אבל יש סרט אחד שהוא leaves everybody behind, וזה קזבלנקה. קזבלנקה. עם המפרי בוגארט, אינגריד ברגמן. בוגי. כן, כן. וזה הסרט שעושה לי את זה. עכשיו, אני לא יודע, זה סרט מאמצע מלחמת העולם השנייה. אז יש את כל האמוציות, יש את המשחק, יש את את הסקריפט המושלם. וסרט וינטג' בשחור לבן עם הלייטינג והניואנסים של שנות ה-40. אני רק מספר לך על זה, אני מקבל צמרמורת. עכשיו, תוסיף לזה את הקטע הזה שראיתי את הסרט פעם ראשונה עם אבא שלי בקולנוע בתל אביב שכבר לא קיים, ואבא שלי הוא קיים רק בלב שלנו היום. אז מה שסיפרתי לך כאילו על ה-audience response, כן? מה זה עושה לי? בתור מל, לא רק מבחינה אובייקטיבית, אם אתה יכול להיות, אתה יכול להיות אובייקטיבי לגבי סרט שעשה לך משהו, אני לא חושב, אבל קזבלנקה שאני זוכר, שראיתי את זה באבא שלי, בקולנוע צפון, בשנות ה-70, ועד היום אני יכול לראות את הסרט הזה מיליון פעמים, כמו ילד קטן שרוצה אותו ספר, שים לי את קזבלנקה, I'm a happy camper. כן. כן, זה יש שם את כל האלמנטים שבונים. נכון, יש את הסיפור, יש את המסע הנצחי של הגבר ש the cat that gets the dream at the end או משהו כזה. כמו אודיסאוס ופנלופה, יש את כל המסע הזה, ויש את כל הרעיון הזה של הגבריות שהיא מגוננת, שהיא,
חזקה, שהיא, שיש לה שליטה לסביבה שלה, יש את העניין, כאילו, אני לא רוצה להגיד שזה כל כך סקסיסטי, כי זה לא סרט, כי הסרט הוא לא סקסיסטי, הוא שובר הרבה מוסכמויות. ראיתי הרבה סרטים של מרלין דיטריך, למשל, שהיו מאוד פרוגרסיביים בתקופה הזאת. ממש נהניתי ממנה, כאילו היא גם כוכבת מדהימה, גם לורן בקול, אם אתה זוכר אותה, כן? היא גם שחקנית. איך אפשר לשכוח? כן, אי אפשר לשכוח, היא גם יפהפייה, אבל היא גם מאוד, כאילו, מאוד פונקט כזאת. אין לה אפליקציות כזה, היא שחקנית ישרה, אין לה הרבה התפזרויות והרבה מוטוריקה וזה, זה לא ג'ים קרי, כאילו, במאה ה-21, שהוא נופל ועושה כל מיני דברים, ומדבר כאילו, אתה יודע, גם הוא דמות מאוד שנויה במחלוקת, כי הרבה אנשים אומרים שזה ליצן גמור, ויש הרבה אנשים שאומרים, הוא גאון, הוא סבנט של קומדיה, זה מה שהוא עושה, זה התפקיד שלו. ואני הולך עם הצד השני שאומר שהוא גאון, וזה מה שהוא יודע לעשות. והוא מזכיר לי נורא את רובין וויליאמס למשל. ויש להם את הפן הזה, למרות שרובין וויליאמס יותר כאילו, יותר שיחק אותה ארטיסט כזה וזה. אז מה אתה חושב על המעמד של האומן מול התפיסה של האומן את עצמו והתפיסה של האומן את תפיסת האומן על ידי הקהל? מה אתה חושב על זה? אוקיי, אז זו שאלה, שוב, שאלה טובה. אני חושב שקודם כל, הרבה תלוי בהגדרה עצמית. איך אתה, אף אחד לא יכול להגיד שאתה אומן, אתה קודם כל צריך להחליט בעצמך. אני חושב שהאתגר היום של אנשים שיוצרים, וזה לא חשוב אם אתה יוצר מוזיקה, קולנוע, ספרי ילדים, זו הידיעה שזה כמעט בלתי אפשרי להרוויח כסף מהעשייה, הולכת ונעשית יותר חזקה. ואנחנו, בתור סופרים ויוצרים, נדרשים לתת יותר ויותר דברים בחינם. כמו בארבוקס. אז אנשים שואלים אותי, האם אתה כאילו דוגל בזה? עכשיו, אני לא דוגל בזה. כשאני מופיע בתור, אני רוצה שאנשים ישלמו לי. כשאני כותב... אתה קצת נקטע לפעמים. אני אומר... יכול להיות. אני אומר כיוצר ספרות ילדים, או כשאני מופיע... מנגן, אז כמובן הייתי מעדיף שאנשים ישלמו. לא רק בשביל הפרנסה, אלא בגלל הקטע הזה שבן אדם שהוא נותן לך כמה שקלים, זה איזה סימן שהוא מעריך את מה שאתה עושה, את האומנות שלך. אבל גיא, זה יותר קשה. כן, וזה בוא. נעשה עוד יותר ועוד יותר קשה, כי יש כל כך הרבה דברים נפלאים בחינם, וקשה יותר להרוויח כסף מאומנות. ואני לא אומר שזה נכון. זה לא נכון, אבל זה קיים. זאת אומרת, אנחנו בתור אומנים צריכים להבין שמצבנו היום יותר דומה לפסל, שהוא לא עובד בקומישן, הוא לא מקבל איזושהי עבודה מאיזה איש עשיר, מאיזה מדיצ'י, אלא יוצר פסל, עולה לו אלפי שקלים לקנות את החומרים, ואז הוא מקווה שמישהו יקנה אותו. זה המצב הולך ונעשה יותר קשה.
אז לפחות מה שאני רוצה זה לעזור לאנשים to get out there, שאנשים ישמעו את קולם, כי זה גם יותר קשה היום, שיהיה לך אודיאנס לדברים האיכותיים שאתה מנסה לעשות. כן, אני מבין למה אתה מתכוון, אבל אני חושב שלא הבנת בדיוק מה אני שואל, אם אני יכול לתקן אותך קצת. אני שאלתי מהי התפיסה של הקהל, את הדימוי של האומן, לא העניין של, לא הרעב לכסף, כאילו מה התפקיד של אומן בעידן המודרני, מה אתה חושב? אני חושב שאומן הוא יותר ויותר חשוב. אני גם מוכן להסביר לך למה. העולם הולך ונעשה יותר טכנולוגי. ועם הטכנולוגיה אנחנו מאבדים אנושיות. כשאני הייתי ילד, אז היית נכנס למעלית, היה איש או אישה שהם היו הנהגים של המעלית. אתה לא היית קונה חלב בסופר, היו מביאים לך הביתה את החלב, ואת הקרח, ואת הביצים. ואנחנו איבדנו, כשיש דרון, שהוא מביא לנו בטיסה את המוצרים, שאפילו לא הזמנו אותם, כי הם יודעים מה אנחנו צריכים, כי הפריג'ידר כבר סיפר לחברה מה נגמר לנו במקרר. אז יש נוחיות רבה, וביחד עם זה חוסר אנושיות. ואנחנו הולכים לעולם יותר קודבי. יש הרבה חוסר אנושיות ביום-יום. ואני גם מלמד את הסטודנטים שלי להנדסה. לפני שתהיו מהנדסים יותר טובים, תהיו בני אדם יותר טובים. העולם בעתיד יצטרך אנשים שהם מביאים את האנושיות שלהם. אז התפקיד של האומן שלי בחיים המודרניים הוא עוד יותר חשוב. עכשיו הוא לא מתוגמל, אבל הוא יותר חשוב. יש ויכוח עתיק יומין שמדבר על האם האומן צריך לשאוף להיות איזשהו cultural hero, האם הוא צריך להיות איזשהו סוג של בן אדם ייצוגי, שהוא מביא את התרבות שלו, הוא מייצג את הציוויליזציה, בוא נניח המערבית, והוא עומד בראש הטור, הוא האוונגרד, הוא שובר את כל הכללים לפני שאנשים חושבים בכלל להמציא עוד כללים, הוא כבר שובר אותם, הוא כבר שובר מוסכמויות, לא אכפת לו לדבר על כל נושא בעולם, לא אכפת לו לשבור כל מיתוס, כל תפיסה, כל דוגמה דתית שאנשים מחזיקים. ומה אתה חושב על הוויכוח הזה שהאומן צריך להיות, צריך להביע את הרגשות שלו, להיות בתוך סערת רגש, לחוות ביצירה שלו כל רגע בחיים ולהדגיש את האנושיות בה. מה אתה חושב, מה שאני שואל, האם האומן במונחים ניצ'יאנים, פרידריך ניצ'ה, האם האומן הוא צריך לשאוף להיות יותר אפולוני, האם הוא צריך להיות יותר שכלתני, יותר מלומד, יותר יודע דבר, יותר שוחר ספרים, יותר אינטלקטואל, או שהוא צריך להיות יותר דיוניסי, כמו דיוניסוס, אל היין היווני, להשתגע ולהשתולל ולהיכנס לתוך הטירוף ולחוות את הכאב ולמות ולקום מחר בבוקר, כאילו לנסות למות כי המחר לא יבוא. מה אתה חושב על זה? האם
אומן צריך להיות יותר אפולוני או דיוניסי בצירה שלו. אוקיי, okay. יש אופציה שלישית. והאופציה השלישית זה לא זה ולא זה. האומן צריך, בעיניי, רק בעיניי, צריך ליצור כמו שבן אדם מגרד. אוקיי? Okay? יש לך, בעיניי, אומן, okay. יש משהו, לא יודע להגיד בעברית, something that I have an itch. itch, כן. זה מגרד לי. משהו כן, מהקצץ, בו, בעברית, מהקצץ, עוד, כן. אותה מילה, כן. יש לי איזה itch פה, ואני, I'm scratching it. בעיניי זו האומנות, ותו לא. האומן יוצר מתוך איזשהו רצון לגרד. עכשיו, אם יש לו או לה או להם מזל, אז הגירוד הזה תופס איזה תהודה אצל אנשים אחרים. אבל אני חושב שאומן הוא קודם כל צריך לגרד לעצמו איפה שמציק לו. ואחר כך, אתה יודע, אנשים יתווכחו. אני מלמד על החיפושיות. אתה יודע כמה ספרים של פרופסורים יש על החיפושיות? למה הם יצרו ואיך וכיצד והמוזיקה וזה. הם יצרו כי הם היו חייבים ליצור מוזיקה. זה מה שהם רצו. אני לא, באמת, אני לא עוסק בשאלות ההורות גורל האלה פילוסופיות. מה שאני עושה, במיוחד לילדים, אני כותב לא לאיזה ילד אחר מאשר הילד בן 5 שהוא נמצא בתוכי, הוא מגרד לי, ואני כותב לא. ודיברתי עם הרבה מאוד סופרים ומשוררים, במיוחד שלומית כהן אסיף, שהיא דיברה על זה וכתבה על זה, שהשירים הכי נפלאים שלה זה הילד, הילדה שבא, כמעט מכתיבה לה את הכתיבה. אז זה הגירוד. מה שמעניין אותי זה מה מגרד לי ומה אני צריך לכתוב בשביל, כאילו, התרופה הפרטנית שלי של הכאב הזה, ההקצוץ. אל תקלף יותר מדי שכבות אור כשאתה מגרד. עכשיו, אז זו שאלה אחרת. עכשיו, אז בדיוק נגעת. זאת אומרת, כמה פסוריאזיס האומן צריך? כמה פלגלציה עצמית? האם הוא באמת... הוא מגרד רק את האפידרמיס, הוא מוציא דם, חותך את היד או את האוזן, זה כבר ממני והלאה. כן, חותך את האוזן, כן. אלו רגעים לכאורה טרנספורמטיביים, שקוראים להם טרנסצנדנטליים, שהמטאפורה גוברת על המציאות, שהמיתוס הפך למציאות, שאנחנו המימד החמישי ישתלב בתוך המימד השלישי באיזשהו צורה, לאיזה רגע היה איזה חור שחור כזה שנקרא ון גוך, והוא שאב את כל מה שהיה בקונסטלציה הקרובה אליו. ויש מעטים שהם מסוגלים להיות לאהבה בוערת כזאת ולהמשיך. אתה חושב כמו שאתה אמרת לגבי לגרד, אבל אפשר גם לפתוח את המקום הזה, המקום הכואב הזה, ולא רק לגרד, לנסות למצוא דרכים להתמודד איתו, ולא רק לנסות ליצור איזשהו, בואו נכתוב איזה פרודיה ציניקנית, מודרנית על החיים הקטנטנים שלי, ואיך
יש הרבה אנשים שלמשל בספרות היפנית הם כותבים ספרים מהסוג הזה שמדברים ממש על חיי היום יום ולא עוסקים בשום דבר, לא רעיונות פילוסופיים ולא דתות ולא מערכות אמונה ולא כל הדברים האלו. הם פשוט עוסקים פשוט ביום יום, ואיך שמספרים את היום יום אתה נשאב לתוך הדבר הזה, והספרות היא כנה, היא מאוד כנה, משהו שלא קיים כמעט במערב, בהרבה מובנים. למשל, יש סופר יפני בשם אוסמו דזאי, שכתב ספר בשם No Longer Human, וזה מדבר על ההתמודדות עם האובדנות, עם הרקנות, עם חוסר המטרה של החיים, והעיבוד הזהות העצמית, עיבוד טוטלי, מתרפס של הזהות העצמית של הבן אדם. וזה ספר נורא חזק, אני מאוד ממליץ לך לקרוא אם אתה רוצה. עכשיו, לחזור לפואנטה המקורית שלי, האם כל יצירת אומנות צריכה לעסוק בטרגדיה? האם זה כמו שפרויד אמר, זה רק מין ומוות, זה ארוס ותאנתוס, וזהו, אין שום דבר אחר. האם זה הכיוון שהיצירה צריכה להתמקד בו, תמיד? וואו, מעניין. סורי, סליחה, אני מצטער על ה... לא, זה מעניין, אני אגיד לך למה. אני כותב סיפורים לילדים בני 4 ו-5. כן. רציתי להגיד לך אמינים, אסקסואל. כן. אני כבר, אבל אני לא יודע, אם הייתי עובר פסיכואנליזה, אז פרויד היה אומר, אין דבר כזה. גם הספרים שאתה כותב לילד בן 5, הם באים מאיזשהו. אבל דמויות אנתרופומורפיות, אנתרופומורפיות. כן, ואז לפחות אני בחרתי לעסוק ב... אני לא אגיד כתיבה א-מינית, אולי כתיבה קדם מינית. ואולי זו בריחה שלי, אבל אתה יודע, אף אחד לא מכריח אותי או משלם לי או לוקח או whatever. אני מגיל 20 כותב לילדים קטנים, ומה שאני כותב למבוגרים זה סאטירה. אני לא עוסק בזה. אני לא זוכר שכתבתי סצנה מינית בשום דבר שכתבתי. אבל השאלה מעניינת. לא בהכרח סצנה מינית, אלא למשל לדבר על התפיסות השמרניות שיש לנו, שאנחנו עדיין מחזיקים לגבי המחשבה שלנו על מיניות, על הביטוי של מיניות. אנחנו עדיין מחזיקים בדעות מאוד ארכאיות. כן, בסדר, אבל גיא, אני כותב סיפורים לילד שלי בן 5. לא, אני מבין, כן. אני לא מדבר ספציפית אליך. אבל אני לא יכול להשיב לך, אני לא יודע. באמת אני לא יודע. אני לא, כאילו, הדברים שאני חש אותם בתור יוצר, אני גם אגיד לך את האמת, רוב הספרים שאני קורא היום הם ספרי ילדים. עכשיו, אתה יכול להגיד, מל, אתה דמות מאוד ילדותי, אבל אני לוקח את זה קומפלימנט. לא, אמרו לי הרבה, אני לוקח את זה כקומפלימנט. כי שם החיים יותר פשוטים, יותר תיאוריים, ויש לי מספיק חיים בתור מבוגר, עם תככים, פוליטיקות. הרי הייתי פרופסור באוניברסיטה, נכון? כן. אז... חוויתי המון רשע ורדיפה. אז
כשאני יושב לי עם הגירוד העצמי בבית, אני חוזר לתקופה של איזה סוג של תמימות לגבי העולם. כן, אני מבין. אני מאוד מזדהה עם מה שאתה אומר. הספרות שעוסקת בחזרה אל התמימות, בחזרה אל הילדות, כמו Lord of the Flies, באיזשהו מקום זה כן, עדיין. כן, אבל Lord of the Flies. אני יודע, אבל זה הצד השני. זה הצד השני. כן. יש תמיד שני צדדים לכל מטבע, והנפש... כן, תשמע, הכתיבה הזאת, כן, ספרים כאלה, Lord of the Flies, ו-Animal Farm של אורוול, בוודאי השפיעו עליי רבות כשהייתי נער. מעניין. אף פעם לא משך אותי לכתוב סיפורת כזאת. וכשאני מראיין סופרים של ספרי ילדים, אני שואל אותם, איפה אתם נתקעתם? מה קרה לכם בגיל 5 או 7 או 10 או 12, שגרם לכם לכתוב דווקא לקהל הזה? כי זה מאוד מעניין, מהשיחה שלנו, הרי יוצר הוא מחליט לכוון את החיצים שלו לאיזה כיוון. כן, אתה יכול לכתוב מוזיקה למבוגרים, מוזיקה לטינג'רס, מוזיקה לילדים, מוזיקה לבית כנסת. כנה לגבי ציור, וכנה לגבי קולנוע, ומחזות. והרי מה יפה אצל אומן? בדרך כלל אומן, אין איזשהו פיסטול ברקה שלו. הוא אומר, אתה תיצור אומנות ככה וככה. יש לו את החופש בחירה. וכל אחד הוא בוחר, נכון? מה ליצור. אבל כיצד הוא בוחר? את המדיום, וגם את החלק ממנו או ממנה שהוא רוצה לגרד. חלק שהוא רוצה להסיר לכאורה. כן, כי אני מאמין שהרבה יצירה הוא בא קודם מהבפנים שלי. אני מנסה לפתור איזשהו פלונטר בי. אני מנסה להביע משהו בי. ואחר כך, אם יש לי מזל, ועשיתי את זה בכנות, ביושרה, אז יש סיכוי שאני אצור אמפתיה אצל הקהל, המתבונן, השומע. אוקיי, אני רוצה להודות לך מאוד על השיחה, ואני רוצה לשאול אותך שאלה שמאוד תעזבן אותך, אבל היא רלוונטית. אבל מה אתה חושב? אתה חושב שאנחנו בשלב הסיום, בקלי יוגה, כמו שההינדואיסטים אומרים, שההינדואיזם אומר, האם אנחנו במעגל האחרון של הקורונה? לא. לא. הקורונה תהיה איתנו הרבה שנים, כמו שפעת, תראה, יש מעט מחלות שהן לא קיימים יותר. אפילו שחפת קיימת, ופוליו קיים. זאת אומרת, זה וירוס שהוא לא יימחק מהעולם, הוא יהיה כאן עוד עשרות שנים, אם לא יותר. וכמו שפעת וכמו הרבה מאוד מחלות אחרות, אנחנו נקבל את הזריקות ונשתנה בהתאם, אבל זה לא איזשהו זבנג וגמרנו. ואני גם חושב שהסכנה של המחלה במדינות מסוימות עברה. החברות תרופה יודעים עכשיו יותר לטפל בווירוס, ובשנים הבאות הם ידעו יותר ויותר ויותר. אבל זה לא אומר שהווירוס ייעלם.
הוא יהיה הרבה מאוד שנים בכל מיני מדינות, והוא יגיע אלינו כל פעם מחדש, כמו שפעת. אז אם אתה שואל אותי, הקורונה תיעלם מהעולם, כשהאנושות תיעלם, ואני מקווה שזה לא יקרה. כן, אבל אנחנו נברח ממנה, אנחנו נברח למאדים, אז היא לא, היא תישאר פה. לא, לא, היא לא, היא תרדוף אחרינו למאדים. כן, זו, זה גם פואנטה. זו מחלה שהיא תישאר, אבל אנחנו נדע, לטפל בה. אני רוצה להודות לך מאוד על השיחה המופרעה, אני חושב שאולי לקחתי אותך למחוזות קצת רחוקים מאוד, וזה ממש לא הייתה הכוונה שלי. לא, גיא, אני, תראה, מראיינים אותי בכל כך הרבה במחוזות שאני נינוח בהם, שזה היה ממש refreshing. אני באמת, ואתה הוצאת אותי לגמרי מהcomfort zone היום, ואני רוצה להודות לך. זאת המטרה של אומנות, מת. לכן אני צריך להודות לך, כי אתה הצלחת בזה. ואני חושב, כשאני מראיין אנשים, אם אני מצליח להם לצאת מהצפוי, אז אני הרווחתי והקהל הרוויח. אני לא יודע היום אם הקהל הרוויח, אני בטח הרווחתי, כי יש לי עכשיו הרבה מאוד דברים שאני צריך ללבן עם עצמי, אז אני מודה לך. תודה רבה, ואנחנו נדבר בעזרת השם. אוקיי, שלח לי לינק. בהחלט, בהחלט. תודה, שבת שלום.